יש מלחמה על השטח, גם בקו הירוק וגם מחוץ לקו הירוק. אנחנו לא מתעמתים עם אף אחד, אנחנו לא מחפשים את זה. אנחנו באנו לבנות, אנחנו באנו להישאר, ואם יורידו אנחנו נבנה עוד פעם. משרד הביטחון קורא לי פולש, כמו שהוא קורא לבן אדם שמיישן ג'וינט בתל אביב, עבריין סמים. אני לא חושב שאני פולש, אני בהחלט מאתגר את המערכת. לא עשיתי את זה בצורה חוקית, חד וחלק. אני גידי קלמן, בן 44, תושב שדה בועז משנת 2006. אנחנו לא אנרכיסטים, כולם פה עושים מילואים, כולם משלמים מיסים. אנחנו בעד דמוקרטיה, אנחנו בעד שיטה, אבל אנחנו גם בעד מדינה יהודית. הכל בסיכון מאוד גבוה, ויש צו הריסה על הבית. מהיום השני שאני בונה את הבית. ואני... פולש. כן, אני פולש, כן. מדינת ישראל הגדירה מה הקווים של... שהולך להיות בתוך גוש עציון. והיא מחכה. את יודעת מה הגבולות של מדינת ישראל? כי אני לא יודע. תגיד לי מה כן ומה לא. תעשה קו. אתה רוצה לתת יהודה ושומרון, יאללה, תן את זה כבר. אתה לא רוצה לתת, תחזיק את זה. אבל מה שאתה מחליט, תעשה. עזוב את הקטע ההיסטורי, האסטרטגי. מי שלא מחזיק את שדרת ההר הזאת, לא יכול להחזיק את ישראל. מי שלא יושב ברמת הגולן, לא יכול להגן על טבריה. חד וחלק. אנחנו יושבים פה על גובה 960 מטר. מחבל חמאס שיושב פה עם מרגמה 120 מילימטר מפצמרת ירושלים. בגללי זה לא קורה. אני החיבור של גוש עציון לירושלים. יש אכיפה סלקטיבית בלי שום ספק, בוודאי לטובת הערבים. אל תבלבל לי את המוח על חוק. אתה רוצה שווה? אני אוריד את הבית שלי ראשון, ואני רוצה לראות שיש אכיפה שווה לכולם. ואנחנו מקפידים מאוד לא לבנות על אדמה שאנחנו יודעים שהיא אדמה פרטית. הפלסטיני שגר פה, אין איתו סכסוך. מגיע לפה עם החמור, עם אשתו, עם הילדים שלו, והוא כותב את הזיתים שלו וכותב את הענבים שלו, והכל בסדר. עיקר העניין הוא לנסות לתקן עוול שאני מוכן לרדת מהעץ שלי עכשיו, עם שר הביטחון, יועיל בטובו לשמור על אדמות המדינה. לי זה מאוד מפריע, והוא יכול להגיד לי, הכל בסדר, לא אדוני, לא תודו בום פה חביבי, זה המדינה שלי. אני חושב שגוש עציון זה הגליל או הגולן התיירותי הבא של מדינת ישראל, והוא באמת מאפשר לזוג צעיר או לבן אדם להגשים חלום. ולא להיות עבד של בנק עד גיל 60, בשביל לגור בקומה רביעית ב2.5 חדרים. זה נראה לי מעוות. תחלום חלום ותלך על החלום שלך, ואפשר לעשות את זה. בתל אביב זה יותר קשה להגשים חלומות. החלום שלי היה לבנות נגריה וצימר וגלריה, וזה בדיוק מה שאני עשיתי. אנחנו מנסים להגדיל את זהות המתנחל. אנחנו רוצים לשבור אותה קצת. יש פה ספקטרום מאוד רחב של אנשים שונים. במחשבה תמיד היה לי את הקטע הזה שהקרעים האלה בעם, בין דתיים וחילונים ושנאה וחרדים, זה לא האידיאולוגיה שלי, אבל אני מאוד רוצה להקים עם האנשים האלה מדינה. זה השותפים שלי להקים מדינה. אמר פעם שלום חנוך, מה שבא בקלות באותה הקלות ייעלם. אנחנו מאמינים שאם אתה באמת בא ואתה רוצה להציג, אני באתי לגור פה, אז תבוא לגור פה.